מה קורה, מותק? רובי, אני חולה. אני יודע, אני מכין לך משהו טוב. לא רוצה משהו טוב, רוצה אותך פה. מה קורה? רוצה שאני אביא לך מים או משהו? לא, אני רוצה... אני לא יודעת מה אני רוצה. איך אני יכול לעזור לך? ספר לי סיפור. סיפור. אני? נו, ספר לי סיפור כמו שאבא שלי מספר לי, כשהייתי ילדה וחולה. ספר לי על אבירים וגמדים ומכשפות, אבל לא מכשפות רעות, מכשפות טובות. נו, אתה לא, אני לא יודע, אני לא כל כך טוב בלספר סיפורים. היו היה אביר. והייתה לו אהובה יפהפייה. ויום אחד היא חלתה במחלה נוראית, ואף אחד לא ידע איך לרפא את המחלה. אז מיואש, הוא יצא לשוטט בו. ואז הוא נתקל בחכם כפר מקומי. במחילות המכשפה, שם תמצא את המרפא לאהובתך. אתה תצטרך את זה איתך. למה הוא נתן לו את הוודקה? לא יודע, נו, איזה סיפור. סליחה. ואז הוא ממשיך בשיטוטים שלו. והוא הולך ומגיע לשער מחילת המכשפה. ואומץ לב נכנס פנימה. והחל לחפש אחרי מכשפת המחילות. לפתע הוא קפא על מקומו. למה? מה הוא רואה שם? מולו, כמה מטרים ממנו, ישבה דמות מפלצתית. ענק, גדול ומפחיד, עם סירחון מטורף מהפה, ועיניים אדומות ורעות. יואו, איזה אביר חכם. ומה קרה אז? ואז הענק אמר לו לאן להמשיך ללכת. והוא המשיך במסע שלו. Thank you.
באתי להציל את אהובתי. אני מוכנה לעזור לך. לפני הכל עליך לעבור את המבחן. איזה מבחן? איזה מבחן? לפני הרבה שנים, הרבה לפני שהגעתי למכינות האהובות שלי, הייתי זמרת. היה לי קול שאנשים אהבו, והחלטתי לחלוק אותו עם כולם. פתחתי בית ספר לביטוח קול. הסטודיו של רחל ניסימוב. אנשים באו אליי מכל קצוות תבל. בחינת הכניסה הייתה פשוטה. על מועמד לשיר תו אחד, פשוט. תצליח לשיר את ידותיו. תזכה בפרי המרפא לאהובתך. אביר לא ידע מאיפה זה בא לו. כנראה אהבתו הביאה לכך. אך מגרונו יצא צליל, צליל יפהפה, הרבה יותר מהצליל שבקע מגרונה של המכשפה. עברת את המבחן. נו? מה קורה? מה היא נותנת לו? מה זה? הכנתי לך את מה שאת הכי אוהבת. מה, רק עגבניות? כן, מה עגבניות של אמא שלך. אוי, מתוק בקצב הזה. נראה לי שממש בקרוב יקרה לך משהו טוב.